אנחנו גומרים שבוע, חודש, שעסקנו בעניין כל סוגיות כפיית הגט, רצון, קורח, ואני רוצה לנסות לתת תמונה כללית. אני אפתח במגמה שלי ובמטרה שלי בתוך העניין. אני קראתי לזה, ואני כך חושב שהעולם מצוי בין כללת חווה לבין נבואת הושע וירמיה. כולנו מכירים את הפסוק בתחילת ספר בראשית, אחרי חטא האדם הראשון אל האישה אמר ארבה הרבה עצבונך וערונך בעצב תלדי בנים ואלישך תשוקתך והוא ימשול בך. ברוך השם, ביחס לבעצב תלדי בנים עדיין זה בעצב, אבל זה ודאי לא באותה רמה שהיה פעם, והעולם משתכלל ואנחנו מתפללים שנגיע לעולם שלא יהיו בפתקה של חווה. ביחס ואלישך תשוקתך והוא ימשול בך, לצערי הרב אנחנו רחוקים מאוד מתיקון כללת חווה בעקבות חטא הנחש, אבל אין ספק שמי שקורא את הפסוק הראשון ולא חי תהליך של תיקון עולם איננו יודע ללמוד תורה. זה כללת חווה. הנביא ירמיהו אומר, עד מתי תתחכמין הבת השובבה, כי ברא אדוני חדשה בארץ, נקבה תסובב גבר. לא רוצה לעסוק כרגע בכל הפרשנות שם של הפרק, שזה עוסק שם לגבי כיבוש הארץ וכל מיני דברים, אבל אין ספק שנקבה תסובב גבר זה לא שיעבוד של האישה, כפי שיש פרימיטיבים החושבים, אלא נקבה תסובב גבר זו מציאות עתידית, שהאישה תקיף את בעלה ותהיה מציאות שיהיה בה, לא יהיה בה שובניסטיות, כוחנות, הוא ימשול בך, אלא מציאות אחרת, עולם של הקשבה בין המינים. הנביא הושע אומר, ביום ההוא נאום אדוני, תקראי אישי ולא תקראי לי עוד בעלי. המונח בעלי הוא מונח מאוד מאוד פוגע. בעלות זה עדנות, בעלות זה שלטון, בעל הבית, בעל הרכוש, בעילה זה תנועה כוחנית. הנביא ירמיהו אומר, מתאר את מעמד הר סיני, אנוכי בעלתי בם, כאשר הוא מתאר את חיסרון מעמד הר סיני כמעמד כוחני המבוטא בידי חז"ל, כפה למר כגיגית. המציאות לעתיד לבוא לא תהיה מציאות כוחנית, אלא התורה תיכתב על לוח הלב, זה מה שאנחנו מדברים הרבה מאוד. המציאות בין עם ישראל לקודש בריך הוא ובין איש לאשתו, זאת לא תהיה מציאות של שלטון כוחני, אלא מציאות שלא תקראי לי עוד בעלי כי עם אישי. התבוננתי לפני השיעור ומצאתי שהדברים שאני אומר ממש כתובים בצורה מעודנת ובהירה אצל רש"י בהושע. תקראי אישי תעבדוני מאהבה ולא מיראה, אישי לשון אישות וחיבת ניעורים. זה דבר מאוד מרתק. בעולם שלנו כולם אומרים כן, אבל צריך גם יראה. שעושים קצת באהבה, כל הרבנים פתאום, לא, אבל צריך גם יראה, זה לא טוב שיש רק אהבה. רש"י אין לו בעיה, יש לו אומץ לתאר תיאור מבריק את המציאות שלה, ואנחנו שואפים, תעבדוני מאהבה ולא מיראה. אישי לשון אישות וחיבת נעורים. בעלי לשון עדנות ומורה. רבותינו פרשו ככלה בבית חמיה ולא ככלה בבית אביה. האלשך כותב בצורה ממש בהירה, והיה ביום ההוא נאום אדוני כי הוויה חדשה תהיה אז, שיהיה נאום אדוני כי תשרה עליהם רוח נבואה, ועל ידי כך תדבק בי עד גדר שתקראי אישי. והוא בהזכיר מאמר ישעיהו הנביא אומר, כי יבעל בחור בתולה כמסוס חתן על כלה, וכי יש חפץ בבתולה על הנעת וחיבת ביאה, ויש לשם שמיים דרך נישואים לקיים מצוות פריה ורבייה ולהתדבק בבת זוגו, כי על כן מתייחס שם איש אל שם אישה אל אחדותם
מצד נפשותם, וגם מייחדים שם יודקי, שיוד שבאיש והי שבאישה. תראו איזה הגדרה מעודנת, שם איש על אחדותם מצד נפשותם. כוונה זה לא תצדק בשם בעלי, כי אם בשם איש. אמר הנביא, הנה לעתיד בתחילה כאשר יבעל בחור בתולה, כלומר, שלא בבחינת אישור תק לתאוות בחור לבעול בתולה, שהוא על בחינת הנאה יבלוך בנייך. חנוכי אדוני לוחן, כי אם כמסוס חתן על קלה, שהוא על בחינת חתונה שהוא של אישות, שהוא על הדבקות העצמית, רוחה ברוחה, יסיס אלייך אלוקייך, על דרך זה יאמר, כי מחמת אשר תשרה בך רוח הקודש תקרי אישי, שהוא לרמוז בחינת אישות ודבקות נפשי, ולא בא לי שהוא בחינת קבלת הנאה וטובה, ועדיין יהיה זה לי אח על נושאים אחרים, כעניין בעלים של עבדים, או של שדות, או של בתים וכו'. המלבים כדרכו, כותב את זה עוד בצורה ממש נפלאה, ביום ההוא נאום אדוני תקרי אישי, שם בעל מורה על ממשלה, והקניין שמושל על דבר, מפני שהוא שלו וקניינו, ושל איש מורה על האהבה והקורבה והאישות, ועד עתה שלא היה לה שם קורבה עמהם, הפגחתו הייתה נסתרת ומעוטפת במסך טבעי, היו עובדים מצד העירה, וקוראים לו בעלים מצד ממשלתו עליהם, שבזה יביטו לפעמים משרתיו אשר הם אמצעים, אלא שפע מגיע להם מאותו על ידם, ויראו ויכבדו גם אותם. אבל לעתיד יתהלך בתוכם ויתן להם ברכותם מבלי אמצעי, כאשר יתייחד איש עם אשתו, כמו שכתבו חז"ל על זה, שתהיה כחלה בבית חמיה וכו', תקבל שפע אלוקות פנים אל פנים. בקיצור, אני רוצה לטעון טענה, ואני אעזוב אותה ואני אגש לה נושא בצורה בהירה, שהעולם שלנו נמצא בתנועה בין והוא ימשול בך לבין לא תקראי לי עוד בעלי כי עם אישי, ואכן אנחנו רואים שההתמודדות עם מימד הזמן, גם כאשר חלק מההתמודדות היא תולדה של דברים שליליים, מקדמת אותנו לאותו עולם מתוקן יותר. עכשיו אני לא אעריך, אבל אמרתי הבוקר שעברתי שיעור לפני כמה שנים על דעת האישה בקידושין. אנחנו יודעים שיש גמרא במסכת קידושין דף ב עמוד ב, ועל זה אני לא אעריך כי זה לא הנושא שלנו, שכתוב האישה נקנית, והגמרא אומרת למה כתוב נקנית, שלא תחשוב שאפשר לקדש אישה בעל כורחה, לכן צריך. ואני הערכתי מאוד בדיבור שבקניין האישה צריך דעת. אני רוצה להוסיף עוד משהו מאוד יסודי. יש גישה של הרב שגר, ושמעתי את זה מאוד, שכאשר מדברים על מסרת קידושין שכתוב האישה נקנית, הקניין מאוד פוגע, ולכן אומרים חז"ל עשו תנועה בין קניין לבין קידושין, ולכן כתוב האיש מקדש. אני אינני מסכים עם זה, אני חושב שהדבר הזה איננו נכון. א', אם חז"ל זה מה שהם היו רוצים, הם לא כאלה לא חכמים שבפרונט של המסכת יכתבו האישה נקנית. יש כמה דברים שהם צריכים לתקן קודם. כן, נכון, זה לא מתחיל, זה דברים שהם לא נכונים. הספר שיעורים של ראם שהוציאו, הוא למעשה רובו ככולו מוביל לתפיסה של הקניין. ואני רוצה להסביר מה זה הקניין. ואת מה שאני אומר לכם הרציתי גם בפני משפטנים שרחוקים מהתורה. יש טעות לאנשים, ואני חושב שאני חייב להתחיל בזה, ואני לא, אולי מה שאמרתי קודם הייתי יכול לוותר, אבל לא רציתי לוותר, אבל מה שאני אומר עכשיו אני לא יכול לוותר, ואני אסביר. אני לא יכול לוותר על השלב הזה. ואני אגיד את זה ממש בראשי פרקים, מי שרוצה לראות את תאריכות הדברים, שיסתכל בספר של ראים. הקניין, הנזיר, הגדיר את זה בשפה משפטית מדויקת מאוד. אומר ככה, אפשר לבאר את הקניין בשני אופנים, או אופן של שלטון, ואז הוא כותב, אי אפשר להסביר דבר גס ומחוספס כזה ביחס לאישות. ואפשר להסביר את זה בתור קשר. והוא, מה? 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 איפה כתוב שזה קניין? זה כללה. מה אתה הופך את התורה לכללה? לא, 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 לא. זה מה שאני רוצה. תן לי לגמור. אני לא מסכים. לא מסכים עם אף מילה שאמרת.
קניין, הגדיר את זה הנזיר, והערכתי על זה בדיבור, לא כאן, כרגע אני אומר רק את ראשי הפרקים, קניין הגדיר את זה הנזיר כקניין פיוטי. קניין לא נולד בשוק. זה אחת הטעויות של האנשים. הקניין נולד לפני בריאת העולם, הקשר בין קודש הבריך הוא לתורה לפני בריאת העולם, מתואר בספר משלי, אדוני קנני ראשית דרכו. הקשר בין הקדוש ברוך הוא לבין העולם, קונה שמיים וארץ. קניין זה הקשר הכי חזק שיש בעולם. מסרת קידושין העוסקת בקניינים, זה במבט שטחי, זה מחורפן. לא הגיוני ששמים קניין אישה עם קניין עבדים, קרקעות, מטלטלים, בעלי חיים. אבל מי שיתבונן בצורה עמוקה, על מי אתה שולט בצורה הכי טובה? על מטלטלין או על בעל חי? או על אישה? על מי אתה שולט הכי הרבה? על מטלטלין אני שולט באופן מוחלט. על בעל חי אתה לא שולט. וברוך השם, על אישה, אתה בכלל לא שולט. ואם אתה שולט, זו טרגדיה גדולה. אז למה שמים את כל הקניינים תחת קורת גג של קניין? אולי רבי בניגון המשנה רצה ללמד אותנו משהו אחר. הוא רצה לבוא ולומר שגם היחס שלי לקניינים האחרים נלמדים ממה שנמצא בראש הפירמידה, וזה קניין אישה, שאני צריך להתייחס לעולם מצד הקשר העמוק ולא מצד השלטון, כי השלטון הוא דבר פגום. זה עומק הניגון של מסרת קידושין, זה עומק דברי הנזיר על קניין פיוטי, ולכן אני בניגוד לאחרים לא רוצה התפתחות בעולם הקניין, כי קניין לעניות דעתי הוא מהותי ליצירת הקשר. תכף נסביר את הברוך שזה מוליד, מה שהרב אייל אמר, אני אתמודד עם זה. זה הגמרא בחולין, שממונם חביב עליהם כגופם, ויש אומרים יותר מגופם, שלא פושטים ידיהם בגזל. ומי השילוח, אני ממש רוצה לקצר. נכון, מי השילוח בנה פילוסופיה שלמה על היחס בין האדם לבין ממונו, ורב יעקב כתב מאמר יפה שאסף את כל הדברים של מי השילוח ורב צודק לגבי נזקי ממון, שבמידה מסוימת בעלי החיים שלך מוקרנים ממך, כי יש זיקה עמוקה בין הדברים. ועל הקניין אני לא מוכן לוותר. לי, דעתי, וזה לא הנושא עכשיו, אין לי ספק שנישואים אזרחיים יכולים להיות תרבותיים, עם כבוד הדדי, עם הרבה מאוד דברים, אבל הם לא קידושין, ולעניות דעתי, מעיקר הדין, וזה לא רק דעתי, על עיקר הדין, לא צריכים גט. מדוע? כי נישואים אזרחיים זה הסכם בין שניים, וקידושין זה יצירת זיקה עצמותית בין שניים, קניין. ועל הקניין לא הייתי מוותר, זה סוד הקניין. עכשיו. רגע, אבל הרב, אני חייב לשאול אותך. אתה מדבר על זה שהקידושים בעצם זה יוצרים, יוצרים איזה משהו שהוא מקודש ואומרים לזוג להיות דבר אחד. אבל כתוב אבל שגבר יעזוב, איש, יעזוב בית אבי ובית אמו והיו לבשר אחד, זה נכתב לפני כלל התחווה, זה נכתב לפני שהם היו... לפני שיוצרים את הקידושים, למה שזה לא יהיה יותר טבעי? למה שזה לא יהיה טבעי בדיוק אותו דבר? לא הבנתי מה השאלה. אני אמרתי, זה נמצא, ועזב יש את טבעו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. היו לבשר אחד, נכון. זה אותו דבר, אני לא מבין מה הבעיה. לא, אז למה בנישואים אזרחיים זה לא יכול להיות שהם יהיו לבשר אחד? אני אענה לך. כי נישואים אזרחיים בהגדרתם זה לא נישואים דתיים. אם אתה תבדוק את השטרות כולם בנויים על ההדדיות בין הדברים. והתפיסה של תורתנו הקדושה, יש, זה לא שאין לאיש גוף נפרד ולאישה גוף נפרד ויש הפרדה. אבל בתורתנו הקדושה יש גם אחדות, וזו תפיסה אחרת של הקניין. ואני על הקניין לא מוותר, ואני לא רוצה להאריך על זה את הדיבור, אני מוכן להאריך פעם אחרת, כי חשוב לי להגיע לסוגיות שלנו. אני לא פתחתי את זה בשביל להאריך. עכשיו תקשיבו. השאלה היא, מהי דעת האישה בקידושין? יש אמנם תפיסות אחרות, אבל הוכחתי בשיעור שדעת הרשב"א ועוד הרבה ראשונים, הרחתי מאוד,
שאני זקוק לדעת האישה בקידושין כמרכיב מרכזי בקידושין. אוסיף יותר מהדבר הזה. כאשר יש קונה ומקנה, בידי מי הקלפים? המקנה. אבל תבוא כל אישה נורמלית ותאמר נכון, אבל שהמקנה מוכר, הוא לא מוכר את עצמו, ופה הוא מוכר את עצמו. ולכן זה מקומם. לעניות דעתי זה נדמה לעניין מתן תורה. ישנו מדרש שאדם מוכר חפץ לחברו. אז הוא מוכר את החפץ והוא נשאר. וכאשר הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, הוא ניתן עם התורה. כי בכל הקדוש ברוך הוא ניתן לנו. כלומר, הדמיון איננו דמיון שלם. ואז השאלה, וכל זה פתיחה למה שאני רוצה לדון בסוגיות שלנו. השאלה, מה קורה אחרי הקניין? וזה מה שמטריד את כולם. האם אחרי הקניין, האישה, בגלל שהקניין, היא שבויה בידי בעלה, או שהיא חלק מהאישות איש אישה? זאת השאלה. ולכאורה, ואני אציג את השאלה במלוא חריפותה, מכיוון שהאישה לא יכולה לפרק, זה מפוצץ את כל הפילוסופיה שלי. כי אם הפילוסופיה שלי שיש משמעות לדעת, ופיתחתי עד בצורה מאוד עמוקה את עולם הדעת של האישה, ואני באמת חושב שבחתונה זה שהאישה מדברת פחות, זה לא שהיא פחות דומיננטית, רצונה והסכמתה דומיננטי יותר מאשר הקשקושים של האיש בחתונה, אבל סוף כל סוף, אחרי שהיא נקנית, אם היא לא יכולה, אז איזה מין שותפות זה? הקדוש ברוך הוא עצמאי, גם אחרי שהוא ניתן לנו, ולמה אישה לא יכולה להיות עצמאית? ולמה היא לא יכולה לגרש? זה הרי לא הגיוני. אוסיף יותר מזה. אם דעת האישה היא קודומיננטית, והיא באיזשהו שלב אינה רוצה, לכאורה העסק מפורק. כך היה צריך להיות. ואם לכאורה העסק מפורק, אז מה קורה? בואו נעצים את השאלה במלוא עוצמתה. כשאנחנו מתבוננים בעניין הגירושין, מופיע משנה ביבמות, כולם ראו אותה, אני עובר עליה בזריזות. חרש שנשא פיקחת, פיקח שנשא חרשת. אם רצה להוציא, יוציא, ואם רצה לקיים, יקיים. כשם שהוא כונס ברמיזה, כך הוא מוציא ברמיזה. פיקח שנשא פיקחת ונתחרשה, אם רצה, יוציא. אם רצה, יקיים. נשתתת, לא יוציא, נתחרש. הוא עוד נשתתה, אינו מוציא עולמית. אמר רבי יוחנן בן נורי, מפני מה אישה שנתחרשה יוצאת, והאיש שנתחרש אינו מוציא? אמרו, לא אינו דומה האיש המגרש לאישה המתגרשת. האישה יוצאת לרצונה ושלא לרצונה, והאיש אינו מוציא אלא לרצונו. כלומר, יש לנו פה עניין, אדם לא מגרש אלא לרצונו. לכאורה זה בסיס לכוחנות של הבעל, לא השתמש של האיש כי הוא בעל, הוא אדון, והאישה מתגרשת לא לרצונה. ומה קורה אם האישה רוצה? זה דבר שהוא בלתי אפשרי. מי שמתבונן במשנה כאן, ואני לא אעריך על זה את הדיבור, רואים שחז"ל דאגו לנשים הנפגעות לגבי אותה אחת שנתחרשה או נשתתתה. אבל זה לא פותר בעומק את העניין, כי הם דואגים להם מתוך רחמים וכוח ולא מתוך הקשבה לרצון. יופי, זה בדיוק מה שרציתי לעצור. אתה אומר בדיוק את מה שאני רוצה. בואו נעצור רגע.
אני מכבד את המחשב, מכבד כל מה שאנחנו לומדים. בואו נניח שאני הייתי עכשיו כותב את התורה. והייתי אחרי אותו שיעור ארוך שדיברתי על הקידושים. אותו שיעור שדיברתי על רצון האישה. והייתי שואל איך אני מפרק. הרי הפירוק צריך להיות פונקציה של החיבור. ואם הפירוק צריך להיות פונקציה של החיבור, ובחיבור דעת האישה הייתה צריכה להיות, מדוע בפירוק דעת האישה היא לא דומיננטית? בביטוי המעשי זה מטריד אותנו שהיא נהיית שבויה. בכוונה אני משתמש בלשון הרמב״ם. היא שבויה בידי הכוחנות של האיש, של הבעל. אני פה אדייק בלשוני, לא של האיש, של הבעל האלים שמשתמש בכוחו. והשאלה מדוע אנחנו לא מוצאים, מדוע לא מוצאים את אותו עיקרון שעשינו בקידושין גם פה. ואומר הרב אייל, זה עומק השאלה של רבי יוחנן בן נורי, מפני מה האישה שהתחשה יוצאת והאיש אינו מוציא. הוא אומר אני לא מבין את זה. ואמרו לו שבסופו של דבר הרב אייל, אני לא יכול לבנות רק על השאלה, אבל אמרו לו הוא ההלכה, הוא ההלכה הפשוטה שהבעל לא יכול לגרש אלא ברצון חופשי, שעל זה היה לנו כל הדיון, איך יוצרים את הרצון החופשי שנחזור על חלקו, והאישה מתגרשת בעל כורחה, אבל לא מטריד אותי שהיא מתגרשת בעל כורחה. מה מטריד אותי? שהיא לא מתגרשת ברצונה. זה מטריד אותי יותר. למה כאשר האישה רוצה, היא לא מתגרשת? עכשיו אני רוצה להגיד לכם את הטענה שאני רוצה לטעון, ואז נתחיל ללמוד. הטענה שאני רוצה לטעון היא טענה כזאת, מוריי ורבותיי. אחד מיסודות התורה, ואני יכול להבין מי שזה קשה לו, כאשר התורה ניתנה, היא נועדה לקדם את העולם. אבל לא כל דבר שינו מהוויית העולם. היו דברים בהוויית העולם שמרגע שניתנה תורה צריך להגיע לתהליך לשינוי. אתן דוגמה. בתורה יש עבדות, כולנו יודעים. פרשת משפטים יש עבדות. האם האידיאל של התורה שיהיו עבדים? כל בר שכל, אני לא הולך לצטט עכשיו, אני יכול להביא את הרב קוק ולהביא אחרים. כל בר שכל מבין שזה לא הגיוני שיהיה עבדות בעולם. עבדות זה דבר נורא. זה לא סתם שכל מתן תורה זה אחרי יציאת מצרים. ובכל זאת נשארה עבדות בתורה. למה נשארה עבדות בתורה? כי תורתנו הקדושה מפתחת את החיים מנקודת מוצאם. זה נכון ביחס לשאלת הצמחונות, זה נכון ביחס להרבה שאלות, ואי אפשר לראות בתורה ברגע שזה ניתן את המציאות האידיאלית. לא, העולם נמצא בהתפתחות לקראת תיקונו השלם. זה תפקידנו בעולם. ומה שאני רוצה לבוא ולטעון, שבאמת אותה הווה אמינא של הרב אייל בהווה אמינא של רבי יוחנן, אותה הווה אמינא שאני מפתח, מה אני הייתי עושה לו הייתי רוצה לפרק, אני לא רוצה לחזור בי. אני חושב שהיא נכונה, ואני חושב שבאמת לא יכול להיות שאישה לא תוכל, ואני מדייק בלשוני, שרצונה יפרק. לא יכול להיות. ואני חושב שהעולם מתקדם על ידי כל מיני קטליזטורים של מציאויות שליליות לקראת העולם המתוקן, שלא תקראי לי עוד בעלי כי עם אישי. ואישה שאינה רוצה היא מפרקת, כי זה לא רז עד אחד. אבל הרי היא לא יכולה לתת גט. אני רוצה לטעון טענה כזאת, אין לי רצון שהיא תיתן גט. כי ברגע שאני אומר גם היא יכולה לתת גט, פספסתי את הקניין הפיוטי שממנו אינני רוצה להשתחרר. אבל לא יכול להיות מציאות שהרצון שלה לא, שאני אומר יחייב, זה אפילו, אני מדבר כרגע על המציאות האידיאלית, שהרצון שלה לא יוליד
רצון דה פקטו של הבעל לגרש. זה היד בעולם המתוקן. אני יודע שהעולם הליברלי, שהוא רוצה לעשות לנו שוויון זהויות, וממילא הוא לא מסוגל לקבל הרכבה של רזה דאחד על ידי ריאקציה של מה שנקרא דוחרה ונוקבה, זכר ונקבה, הוא לא יקבל את זה. אבל אם אתה מוכן לקבל שרצון האישה לא רק שהוא לא פחות חשוב, אם אין רצון האישה, העסק מפורק. מדוע רק הרצון לא מפרק? זה נושא ארוך, אני לא רוצה לדבר. ברור שהעולם שלנו עולם מורכב, שחייבים שיהיה אקט שיפרק. עכשיו, העולם שלנו לא מתוקן. תפקיד גדולי ישראל, תפקיד בתי הדין, תפקיד הדיינים, להתמודד עם המציאות של העולם הלא מתוקן, ולפתור אותו כמו שעשו בכל הדורות. אבל אני חושב שזה עומק נקודת הרצון, ואת זה אני רוצה להוכיח. אבל בואו רגע נגמור את הדבר הזה. זה משנה ביבמות. קודם כל, נקודת המוצא היא לא כמו שאני מציג. ואי אפשר, אני פשוט הצגתי כרגע את האופק, אבל ההלכה, לא רוצה לקרוא אותנטית, ההלכה מצויה במשנה שהאיש מגרש רק ברצונו, והאישה מתגרשת לרצונה ושלא לרצונה. אמרתי איזה וורט, שנייה אחת, אמרתי איזה וורט במשנה. אתם יודעים שאני חושב שהמשנה היא שיר, והמשנה היא ניגון. אין ספק שהאישה מתגרשת לרצונה ושלא לרצונה, הכוונה שמגרשים אותה בעל כורחה. אבל אי אפשר לכתוב, והאישה מתגרשת שלא לרצונה, זה מספיק. אבל רבי מנגן המשנה, מה כתב? לרצונה ושלא לרצונה. כלומר, יש או רצון הבעל שמפרק, או הרצון שלה שמפרק. כי מספיק שיש אי רצון של אחד הצדדים, העסק מתפרק. אינני אומר את זה בתור הוכחה בפשט. אני אומר את זה בתור מקשיב לניגון המשנה. שאני חושב שמי שיש לו הקשבה עמוקה, גם אם כרגע בפועל במשנה כל מה שאני אומר לא נכון, אני לא מתייח את זה ותכף אני אסביר, לא נכון, ברור לי שיש בחינה של תורה שבכתב במשנה, וכמו שתורה שבכתב נדרשת, גם חרם דרבנו גרשו מאור הגולה מוליד את הדבר הזה. הגמרא ביבמות אומרת, ובואו נמשיך רגע בשביל שנציג, אמר רבי זה כבר תורה שאותה מתגרשת מיד הדעה והפיקחת בעל כורחה. ומעטה מנה מתגרשת שלא ינהגו במנהג הפקר. אמרתי אני לא רוצה להאריך, יש להבדיל בין דאגת חכמים לחלש לבין מה שאנחנו מדברים שזה משהו אחר, אותו עניין של הרצון. אני לא אעבור על כל הסוגיה ביבמות, אתם למדתם אותה ואתם מכירים אותה. אותו דבר יש בסוגיה בגיטין. אמר רבי יוחנן בן גודגודה, לא באינן דעתה, חנמי לא באינן דעתה, אני חושב שהדברים האלה ברורים. הדברים מסוכמים ברמב״ם, וברמב״ם הדברים חדים כתר, מן העין שעשרה הדברים האלו מן התורה, לגבי הגט, והיה אם לא תמצא חן בעיניו, אחד טבלה ספר גריטות ונתן בידיו, ושלך מביתו, אם לא תמצא חן בעיניו, מלמד שאינו מגרש, אלא ברצונו, ואם נתגרשה שלא ברצונו, אינה מגורשת. אבל האישה מתגרשת ברצונה ושלא ברצונה. ההלכה הזאת קשה לנו, אבל זאת ההלכה של אותה תקופה. צריך להבין שאמרתי שהעולם מתפתח באותה תקופה. העולם היה טב למי טב טנדו, שעדיף לאישה לחיות גם עם גבר שהוא לא, כי לחיות לבד זה לא היה דבר אפשרי. וממילא העולם של רצון האישה לצערי הרב היה קרוב יותר להוא עם שול בח, מאשר לנבואת ירמיהו ולנבואת הושע. ואותו דבר יש ברמב"ם הלכות גירושין. עכשיו, יש לנו שאלה מרתקת על עילות הגירושין. בשביל אבל שהדברים שלי יהיו בהירים, ובשביל שאת עיקר מה שאני רוצה להעביר כרגע בשיעור, אני רוצה לעבור כרגע לחרם דרבנו גרשו מאור הגולה, ולהספיק באמצע את מה שנספיק. אני רוצה להביא את רבנו גרשו מאור הגולה על פי מה שהראש מביא אותו, ברשותכם. אחרי זה אני אכנס לעוד פרטים, כפי שהזמן ירשה לנו. כידוע רבנו גרשו מאור הגולה תיקן
כמה תקנות. חרמים. חרם אחד, שלא לשאת שתי נשים. חרם שני, שלא לגרש אישה בעל כורחה. לפני שאני אמשיר, אני רוצה להגיד איך אני רואה תקנות רבנו גרשום מאור הגולה. אני רואה תקנות רבנו גרשום מאור הגולה כנקודות משמעותיות בהתפתחות העולם בין הכללה לבין נבואת ירמיהו והושע. אני לא רואה את זה רק כתקנות טכניות. אני רואה בזה התקדמות גדולה של העולם. אני מוכן להגיד עוד דבר חריף. בעולם של אחרי חרם דרבנו גרשום מאור הגולה, גבר בוגד אקוויוולנטי לאישה בוגדת. ואם העולם החילוני היום נותן לגיטימציה לבגידות, כי באתרים אומרים שיש 80% בוגדים, זאת הבעיה של המדינה לדעתי, חוסר נאמנות, חוסר נאמנות בין בני אדם, חוסר נאמנות בפוליטיקה, חוסר נאמנות בין איש לאשתו, וזה גורם להמון דברים שליליים. אני לא מבדיל בין חוסר נאמנות של אישה לחוסר נאמנות של גבר. ואם התורה אומרת שאישה בוגדת, דינה לפוצץ אותה, וזאת פרשת סוטה, זה הפרשה הכי הומנית. אין דבר יותר הומני מלומר, אין חוסר נאמנות בעולם. כאשר יש לא מפוצצים, כי זה לא הדרך, מי שרבו הסוטות לא משקים. אבל עקרונית שהתורה אומרת, נאמנות זה הדבר הכי מרכזי בעולם, והיום גבר שבוגד, דינו כסוטה בתפיסה המשמעותית. אין לי שום ספק בזה. והסלחנות שמתייחסים לגברים הבוגדים, כי כאילו לפי ההלכה מותר או לקחת שתי נשים, שבא רבנו גרשום מאור הגולה, ותיקן את אותה תקנה לא לקחת שתי נשים, קידם את העולם, וצריך נאמנות הן מצד הגבר, הן מצד האישה. עכשיו. היו אבל קהילות שלא קיבלו את זה. היו קהילות שלא קיבלו, כי הן היו פרימיטיביות. עד היום. כי הן היו פרימיטיביות, וככל שהעולם מתקדם, ואת זה הבין הרב עוזיאל, ויחד עם הרב הרצוג, חידש את החרם גם לספרדים, והרב עובדיה, חלק מהמלחמה שלו ברב עוזיאל, לא קיבל את זה, ועם כל הערכתי לרב עובדיה, אינני מקבל את דרכו בדבר הזה. אני חושב שריבוי נשים זה פגם באותו קשר קנייני עמוק. לא בכדי האדם נולד עם אישה אחת. אומר הראש, תסתכלו על הראש של מה שהבאתי. קודם כל הוא פותח בצורה אסתטית מאוד. דין לא ידעתי אך קראו, צדק צדק הרדפהו, ממים רבים מדלהו, יורונו חכמי מגנצה וכולי, על רובן שנשא אישה ושעה עמה יותר משנתיים, ונודע לו שהיא נכפת והוציאה מביתו, והנה טובעת ממנו שאר כסות ועונה, והוא משיב שהדבר ידוע שאין הדעת סובלתה להסתופף אצלה, גם סכנה יש בדבר, חפץ לגרשה וליתן לה כל אשר לא. ואני הוא ואינו משיג, לוטרין זה הכסף ומטיבותייך הוא נדין לפניכם כתלמיד לפני רבותיו. ואז הוא פותח, אמת הוא, חכמי הגמרא אמרו, בן שנולדו לא מומין גדולים, בן שנולדו מומין קטנים, כופין אותו להוציא. ורבינו גרשו מאור הגולה, פרש בתשובה אחת, דנכפה ומום גדול, ולא ניכנס לפרטים האלה כי אין לנו זמן. ובאישה אמרו חכמים, אם נולדה מומין, הסתחפה שדה, ואם בא לגרשה צריך שייתן לה כתובה. ואתה, בימי חכמי הגמרא, אם הרע מום זה באישה, בעלה היה מגרשה ומתחייב לכתובה, ויפרע מה שנמצא בידו, ואשר באשר תשיג יתו. ואתה, שתיקן הגאון רבנו גרשום זל, שאין לגרשה בעל כוחה, איך ייתכן שיתחייב להשאר כסות ועונה? אם כן, יפה כוח האישה הרבה מכוח האיש. דילו נולד מום זה באיש, איננו אומרים מכפועה, להיות אצלה, אלא כופין אותו להוציא ויתן כתובה. אם נולד באישה, יקפו להיות אצלה ולפרנסה. אשתה באיש שאינו מוציאה לרצונו, כופין אותו להוציא ויתן כתובה. אם נולדו מין אישה שבגרשה בעל כוחה לא כל שכן, אלא שרבינו גרשום עשה גדר לדבר. וחילב קל וחומר שלא עלתה ליבו על כיוצא בזה להגן האיש לבטלו, אלא ודאי יגרשנה ויתן לה כתובה. כולה היי לא יפה בתקנת כוח האיש. הוא פותח בשאלה מרתקת, האם אותו דין שקופים את האיש קיים גם ביחס לאישה? והוא טוען, לא יכול להיות שזה לא יהיה שוויון, ודבריו מתקבלים על הדעת. אז יש לי קושייה,
רק שנייה, עוד שנייה, בסדר, לא אכפת לי, אבל תנו לי רק בשביל להציג את הדבר הזה. אלא שרבינו גרשום, תקשיבו טוב, אחרי זה בשמחה, עשה גדר לדבר, וחילב קל וחומר שלו, עלתה ליבו על כיוצא בזה להגן איש לבתו, אלא ודאי גרשנה ויתן לה כתובתה, כי כולה היא לא יפה בתקנתו כוח האישה מכוח האיש. אך כי ראה הדור פרוץ, ומזלזלים בבנות ישראל בזריקת גט. כלומר, מה היה הקטליזטור שרבנו גרשום מאור הגולה? הבאתי את כל זה בהתחלה, כי זה מעניין איך הוא ראה את הדברים, אבל מה היה הקטליזטור? אנשים היו מתייחסים לאישה בצורה נוראה, והיו זורקים אותה. אמר רבנו גרשום מאור הגולה, אני לא יכול להרשות את זה, אבל תקשיבו טוב מה כתוב בראש. בזריקת גט, ותיקן להשוות כוח האישה לכוח האיש. כמו שהאיש אינו מוציא אלא לרצונו, כך האישה אינה מתגרשת אלא לרצונה. אני מוצא פער בניגון של הראש לתוכן התקנה. לא סתירה. אני מוצא פער. הניגון של הראש מתוק מדבש. אומר, מה רצה רבינו גרשום מאור הגולה? להשוות את רצון האישה לרצון האיש. למה אני אומר שזה לא פשוט? כי הוא עשה לנו גול עצמי. מה עשה לנו רבינו גרשום מאור הגולה? אם אישה כרגע לא יכולה לקפות את הבעל לגרש, מה היינו רוצים? שכן לקפות את הבעל לגרש. עכשיו אנחנו, גם האישה יש לה את הקלפים בידה והיא מונעת מהבעל לגרש. אז אם עכשיו היה מסורבות גט, עכשיו מה יש לנו? מסורבי גט. גם לי, גם לך לא יהיה גזור. נכון שמבחינת התוצאה של רבנו גרשום מאור הגולה, הוא הביא אותנו לסיבוך. אבל נקשיב טוב לתקנה ביחס לאותם ימים. מה הייתה מגמה של התקנה? להשוות את רצון האישה לרצון האיש. אני חוזר להתפתחות בין הוא עם שול בך לבין לא תקראי לי עוד בעלי כי אלא אישי. כאשר פה יש שלטון, פה יש השוויית הכוח. אין חופש הרצון. אבל יש השוויית הכוח. וזה מתבטא רק בבעל כוחה. שנייה אחת, עוד שנייה, אני רק אגמור להציג את זה. אז יש לי, אני רואה את רבנו גרשום מאור הגולה כתקנה שמקדמת את העולם לקראת אותו סיב. היא באה בגין דבר אחר. כן, הרב אייל. השאלה שלי ביחס להשוואת הכוח, שלא יהיה כוח האישה לדון מכוח האיש, יש סמה מפורסם שהרב מאוד רואה בסוגיית תליו וקדיש. הסמה גורש, תליו הוא וקדיש קידושיו קידושים, אבל תליו הוא וקדיש, אין קידושיו קידושים. הדברים האלה נאמרים אחרי תקנת רבנו גרשום. כלומר, אי אפשר לתרץ את זה בזה שכיוון שאיש יכול להיות ביגמי, אז מקסימום הוא יתחתן עם מישהו שהוא לא רוצה. אבל אישה לעולם חייבת להתחתן רק עם מישהי רוצה. איך רב מבין את הסמה הזה? כאשר אני חשבתי על זה כל הסוגיה. עוסקים כל היום בהשוואת, הנה אנחנו רואים שיפה כוח האישה מכוח האיש. אז אני אענה לך. לעניות דעתי, ואני התלבטתי אם להאריך בזה, ובשיעור ההוא הערכתי, וזה מודפס בספר בשיעורים על קידושין, כל הדיון הזה של הדעת. אני חושב שנקודת המוצא זה לא כל כך כוח, אלא רצון האישה מורכב כדעה הרבה יותר פנימית. ומכיוון שהאישה היא זאת הנקנית כביכול הסביל, אני בשביל ליצור איזון אני חייב להעצים אותה, אחרת הסביל הזה יהיה באמת פסיבי נגד כל המגמה. ולכן אני חושב שאותה גרסה שמקורה באיתור, אני לא רוצה כרגע להיכנס לכל התליוע וקדיש, תליוע וקדיש, כל הסוגיה המרתקת שיש בה בבטרה, שבאמת הפעם פספסנו ואולי טעינו שלא עסקנו בה במספיק יסודיות גם בסוגיה הזאת. מה שאני רוצה לבוא ולטעון היא טענה מאוד פשוטה,
שרבינו גרשום מאור הגולה השווה את רצון האיש לרצון האישה, אבל הוא יצר מציאות שלכל אחד יש קלפים, וממילא אין לנו רצון חופשי. עכשיו פה תרשו לי לעצור לפני שאני ממשיך. חשוב לי מאוד. אני מנגן פה כל הזמן ניגון של רומנטיקה של רבא דרבין. ואתם יודעים את כל רצוני על הרצון, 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 הרצון. דעו לכם שאין בדבריי ליצור מציאות של קלות דעת באי יציבות הנישואין. יש בדבריי ליצור אופק של זוגיות גבוהה. כלומר, זה שאני אומר בואו, כל אחד יכול ללכת ולשחרר, אין לי כוונה של אני רוצה פה נישואין ברמה של חוסר אחריות על עולם חיצוני עם זמן עמידת מדף של נישואי הוליווד. אני רחוק מלחשוב שזאת הכוונה, אבל אני לא בורח מזה. ופה אני רוצה להמשיך ולומר דבר ממש מרתק. אנחנו למדנו בתחילת הזמן על עילת הגירושין, ומי שקרא את תשובת הרשב"ש, הרי לכאורה ישנה שאלה מתי כופים, מה הלגיטימציה לכפייה. ואם אני אזכור כרגע בעל פה, חלק מהטענות אומרים לא יכול להיות מצב שאישה נותנת עיניה באחר, כלומר היא פרוצה, ועכשיו היא משתמשת במנוף הכוח בשביל לגרש. ואכן היא טענה נכונה בעולם פרוץ. אבל יש לי שאלה, האם אנחנו רוצים ליצור מציאות של חוסר הפריצות על ידי כוח? האם הדבר הזה בכלל עובד, חוסר הפריצות כתולדה מכוח? זה בוודאי לא עובד. אנחנו למדנו שלוש דעות בקשר לעילת הגירושין. שיטת בית שמאי רק ערווה דבר. שיטת בית הלל הקדיחה תבשילו. שיטת רבי עקיבא מצא נאה ממנה. שיטת רבי עקיבא היא מטרידה. מה, בן אדם מצא נאה זו מגרש את אשתו? אבל מי שיודע להקשיב בקדושה לעולם של רבי עקיבא, מי שמוצא נאה ממנה, סימן שמה? שאין לו קניין עם אשתו. אותו רב עקיבא שאמר שכל הכתובים קודש ושיר השירים קודש קודשים, מי שיש לו את אותה אהבה גדולה כמו שמתאר הרב קוק, רק הוא יכול לבוא ולומר שבמציאות כזאת, וטבעי הדבר שהגענו למצב, ולדוגמה הרשב"ש בא ואומר הלכה כבית שמאי, כי יש פחד מוצדק. אני דרך אגב רואה את בית שמאי בתפיסה אחרת. אני לא הייתי באותו שבוע, ואני משלים מה שרציתי להגיד באותו שבוע. אני חושב שלבית שמאי מגרשים רק כאשר יש דבר ערווה, כי בית שמאי האישות היא ברמה כל כך גבוהה שאי אפשר לפרק אותה. והעולם לא הגיע למדרגת בית שמאי, לכן יש את בית הלל ואת רבי עקיבא. אני חושב שבית שמאי זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה. ואז באמת עומדת שאלה, מה קורה ביחס לרצון? ובהתגלגלות של הדברים, אנחנו נמצאים כרגע, ואני כרגע חוזר לתיאור הלכתי משפטי של המצוקה הגדולה. המצוקה הגדולה היא מאוד ברורה. העולם שלנו לא עולם מתוקן, ויש גברים אלימים, ויש אנשים שלא מוכנים לתת גט, ולכן יש מסורבות גט. יש אנשים שלא שמעו את השיעור שלי, שברגע שצד אחד רוצה העסק מפורק, ומילא אתה רוצה, והם אלימים מאוד. ועל זה בא עולם של כפייה. בעולם של הכפייה אנחנו ניתחנו אותו. איך ניתחנו אותו? לקחנו את המשנה בכתובות. המשנה בכתובות הסברנו שהיא מחולקת לשני חלקים, עד משנה ת' אם אני זוכר טוב, וממשנה ת'. עד משנה ת' לשון המשנה יוציא, ממשנה ת'
לשון המשנה כופין. כלומר, קודם כל יש לנו מציאות של כפייה. הכפייה הזאת אפשר ללכת ולראות אותה בשני אופנים. אופן אחד, שהכפייה היא אמצעי להוליד רצון. והרמב״ם, זאת הדרך שהרמב״ם הלך בה. ואז יש שאלה, על איזה כפייה אתה משתמש בה בשביל להוליד רצון. וכל אחד מבין שאם כל יפיות דברי הרמב״ם, שיש לך מומר, ויש לך פה אחד, ויש לך פה אחד, לא כל כך פשוט לומר שכל כפייה היא מולידה רצון. אז יש לנו נשק יום הדין, שהוא הפקינו רבנן לקידושין מיניה. זה נשק יום הדין שאנחנו יוצרים. ואנחנו הבאנו את הירושלמי, האם כפייה נאמרה רק על אותם דברים אובייקטיביים, אותם מחלות שיש במשנה ת', או גם אותם דברים של התנהגות לא הלכתית, גם הם מולידים כפייה. אז הבאנו את המחלוקת ויש לנו כפייה. קודם כל יש את מה שהרב בני כבר הביא, את תשובת הגאונים. מה הייתה תשובת הגאונים? ואנחנו צריכים להכיר ולהשוות את זה למציאות שלנו. מה הייתה תשובת הגאונים? אנשים שלא נתנו להם גט, הלכו עם הגויים. אמרו הגאונים, זה לא בא בחשבון, לכן ברגע שאישה רוצה, אנחנו כופים. זאת תקנה, תקנה שברגע שהאישה רוצה בתקנה, אנחנו כופים. ברור שאם אני בוחן את תקנת הגאונים מצד עצם התקנה, היא נולדה ממציאות טרגית לא מתוקנת, היא נוצרה בגלל מציאות טרגית לא מתוקנת, אני לא יכול להתעלם שיש פה תוצר, לא תוצר אידיאלי בכלל, אבל תוצר שאישה על פי רצונה יכולה לפרק גם בלי שהבעל יאמר רוצה אני. אם אני עכשיו מתייחס אל זה כצופה בתהליך תיקון עולם, ודברים מתגלגלים כפי שקראתי לזה בסוד המסיבות המתהפכות, המציאות הלא מתוקנת לפעמים מובילה את העולם למציאות מתוקנת, שיש פה מצב של רצון. מול הדבר הזה שאני בוחן את המציאות היום, שני גדולי דור ביטו את הדבר הזה בצורה מאוד מאוד יפה. אחד זה הרב קפח, שגם ישב בבית הדין וככה התנהג, והשני זה הרב עובדיה. ופה בואו לפני שנעסוק בחכמי אשכנז, שהרב בני עסק בהם, מה סובר הרמב״ם ביחס לכל הכפייה? מה סובר הרמב״ם ביחס לכל הכפייה? הרמב״ם בהלכות אישות. כותב הרמב״ם כך, האישה שמנעה בעלה מתשמיש המיטה, היא נקראת מורדת. ושואלים אותו מפני מה מרדה. אם אמרה מאסתיו, ואיני יכולה להיבעל לו מדעתי, כופין אותו להוציא לשעתו לפי שאינה כשבויה שתיבעל לסנוי לה, ותצא בלא כתובה כלל ותיטול בלעותיה כימין וכו'. אמרתי לכם, ענייני מזונות אני לא עוסק, כי זה לא הסוגיות שלנו, אנחנו... הרמב״ם כותב בצורה מאוד ברורה, אישה שאומרת האדם הזה מאיס עליי. הרמב״ם צינן את סוגיות מורדת. סוגיות מורדת, השאלה אם אישה חיה במערכת ושוללת את המערכת, אז היא מורדת. אבל אם אומרת אני לא יכולה לחיות במערכת הזאת, האדם הזה מאיס עליי, אומר הרמב״ם מאיס עליי זו טענה שמחייבת לקפות את הבעל. דרך אגב, מחייבת לקפות את הבעל עד רמה שהוא יגיד רוצה אני. ותזכירו לי, אני רוצה להסביר איך זה, איך קופים אותו, הרי הוא לא רוצה. כותב על זה הרב קפח, שישב בבית הדין, ולכן זה חשוב לי, זה לא איזה מאמר של איזה... כמה מן הצדק והיושר, החוכמה והתבונה יש בפסק רבינו זה, תורת אדוני תמימה משיבת נפש, פיקודי עדני שרים מסמכי לב. האישה היא בעלת נפש, נפש אנושית. האח יעלה על דעת אדם לקופה להיבעל לסנולה.
ואך ייתכן לנהוג באישה אשר נשמה באפה כמנהג אותו ערבי. לא יודע מה זה, משוק הפתמים? או כירך משוק הקצבים. ואף שבויה שהזכירה בינו הנבלת לסנולה, אינה שבויה ביד ישראל, אלא ביד גויים, כידוע שגזרו על כל שבויה ביד גויים שתיפסה לכהונה. אבל שירית ישראל לא יעשו עבלה, והלכה היא שלא התירה תורה ביפת תואר אלא ביד ראשונה וכו'. הוא ממשיך, ואז הוא ממשיך. וצפה גם, רק אומר ככה, ברוך השם אלוהי ישראל, אשר הזריח לנו את המאור הגדול הזה, הכוונה לרמב"ם, אשר במבטו החודר, פלש למעמקי הדורות, וצפה גם את דורנו הפרוץ לבושתנו, ולמגינת לבבינו, אולי, אוי לעיניים שכך רואות, אוי לאוזניים שכך שומעות, אילו ראו שחך מהדורות את דורנו, היו חותמים על פסקו של רבינו בשתי ידיים, כי המציאות הוכיחה צדקת רבינו, כל הטובת גט פיתורים בימינו וטוענת מאיס עליי, לא רק עיניה נתנה באחר, אלא היא כבר בחק האחר, או האחרים. והביט הקמאי הוא כמברכת א', ואך מצווה לקוף תבעלה מתעקש בכל כפייה אפשרית, כדי להפריד בין הדבקים, יפה שעה אחת קודם, לא עסוק וכו'. והוא ממשיך. ברור שאנחנו נמצאים בחרב ממשי אחותיו של הדיין, כאשר אישה מבקשת להתגרש כי הוא מאוס. הרי הסיכוי שהיא תלך עם מישהו אחר גדול, הסיכוי לממזרים הוא גדול. הראו לי שהנתונים שמרגע שאישה מבקרת את גירושין עד שהיא משיגה, זה נע בין שנתיים לשבע שנים. הרי זה לא יכול להיות דבר כזה, זה דבר אבסורד. אומר, זה דבר שהוא לא הגיוני, לכן הוא... רק לגילוי נאות צריך שלדעת שכאן מדובר במקרים של אי הסכמה. במקרים של הסכמה דווקא בית הדין היום חותך מהר מאוד. במקרה של הסכמה בין בני הזוג. גם, אני מקווה שזה באמת כך. לצערי הרב, שמעתי על מקרה שהם ידעו שאם יוספת עם מישהו אחר, ולקח הרבה זמן עד שנהיה גט עכשיו, לא פעם. לא, כנראה הייתה בעיה של הסכמה, היום הם... ברור שיש הסכמה, כי היום כל דבר יש הסכמה, כל אחד רוצה לנצל. אם יש הסכמה זה העסק הכי פשוט, אם הם באים עם הסכם זה הכי פשוט. אני יכול להגיד שהיה לי סיפור בעייתי, מסוים, שבו אני מוכרח להגיד, זאת אומרת, דבר שלא קורה בבתי משפט האזרחים, אני רוצה גם להגיד דברים טובים. בצד הדברים הרעים, תוך 36 שעות... אני שמח, יישר כוח. הרב עובדיה יוסף, בתשובה מרתקת, טרגית, בצורה שלא תתואר אם קראתם את זה. בחלק ג' ביביע עומר, על איזו אישה שכפו אותה להתחתן, סיפור מהפטרה, באמת השם, תצילנה שתי אוזניו מהתשובה הזאת, הבאתי אותה פעם בשיעור כללי. אני מתייחס רק לאמירה אחת, גם אני בעוני אומר שבזמן הזה דאח סורדרי בארצות החופש והדרור ואיש הישר בעיניו יעשה ורבתה החוצפה בעולם והניסיון נורא שכאשר עוזבות את בעלן בטענת מאיס עלי ישתהו ישתהו ובלי לפותרם בגט הולכות ויושבות עם גברים אחרים וגם בוש לא יבושו גם יקלם לא ידעו ומרבין ממזרים בעולם וכי יגב נאמין הכלכלתן תקנתם. עכשיו הוא מצטט פה מה שכתב הרמב"ן, וחס ושלום לא הייתי חולק על תקנת הגאונים וקופו להוציא, ולא עוד, אלא שאני קורא תגר על האומרים שאין ראוי ללך אחר תקנתן, אלא בדין התלמוד, אלא ראויים הם לשמוע לעשות כתקנתם, אלא שעכשיו ראו לחוש הרבה בדבר שלא לנהוג כך שכבר בטלם מפני פריצות הדור. היינו בזמנו שאף שהיו מעיזות לומר מאיס עליה ולא הגיעו לשיח חוצפה לשבת עם גבר זר בלי גט כאשר עלתה בימינו בעוונותינו הרבים, אבל בעקבית עד המשיכה כי אשתה ראוי להתחשב מאוד בתקנת הגאונים, ומכל שכן כשהיא צעירה ויש חשש ממשי שתצא לתרבות רעה וכולי. תסתכלו אחר כך בכל התשובה הזאת. אז יש לנו כמה דברים. יש לנו את האמירה המדהימה של רבינו גרשום מאור הגולה,
להשוות את רצון האיש לאישה כפי שמופיע בשוט הראש, אף על פי שזה לא ישווה רצון אלא גם צמצם את הרצון. אבל יש פה ביטוי עמוק מאוד של השוויית הרצון. הרמב״ם מאפשר לאישה בטענת מאיס עליי. זה אומר שרצון האישה מאפשר לבטל את הגירושין, את האישות. למה אתה עושה ככה? אני אגיד למה, אני, כל הסוגיה, לא השתכנעתי שזה באמת רצון האישה. יש לה סוגיה המסכת בבת או הפרק השני בתחוף בין, שעוסקת בגוטרה ובית הכיסא. צער, אדם לא יכול למחול על צער הגוף. צער הגוף זה משהו שנכנס ישר למוח, הופך את החיים בלתי נסבלים. אני לא השתכנע, אני למרות דברי הרב, שמחינה מהותית, יש כאן הבדל בין זה לבין צער בעלי חיים דאורייתא. אסור לגרום סבל ישיר, לגרום במוח של נפש חיה. זה בלתי נסבל, אסור לעשות את זה. הרב אייל, הרב אייל, אני חושב שלא הקשבת לכל הניגון. אני חושב שאתה צודק ברמב״ם. אתה צודק, רק שנייה, אני חושב שאתה צודק ברמב״ם, אבל אני לא סתם פתחתי בשיעור שנראה לכאורה דרשני. לא סתם פתחתי. הפסק של הרמב״ם, כפי התיאור המדויק שלך, אני איתך, אני לא חוזר בו, יצר מציאות שרצון האישה מפרק את הנישואים. גם אם אתה צודק במה שאתה תיארת, יש לי את תקנת הגאונים, יש לי את החשש הריאלי מאוד מממזרים ומניאוף והריות כפי שמתאר הרב קפח, ואני נמצא בתווך בין תקנת הגאונים שהפולמוס האם במאיס מותר לקפות או לא, שחכמי אשכנז והרשב"א אוסרים לקפות, תקנת הגאונים ממיסה את זה כי היא נותנת לי כוח, וצודק הרב עובדיה שגם הרמב"ן שבתקופתו אמר לא לסמוך על תקנת הגאונים, זה לא בגלל שלילה תקנת הגאונים, ויש כוח בידי חכמים לתקן את תקנת הגאונים. כשאני בא ואני שואל את אותו הדבר, ואני כרגע מצייר את הציור האוטופי, הציור האוטופי שלא האישה תיתן גט לבעלה, הוא תמיד ימשיך לתת גט. אבל התיאור האוטופי שאין אישות בלי חיבור נפש בנפש, כפי שדגדיר את זה האלשך, וברגע שיש פירוד בדבר הזה, ממילא יש פירוד, ממילא זה לא קיים, ולכן שאני מתבונן באותו תהליך שמיד אני אמשיך לדבר עליו, ואני שם לי תמרורים, זרקורים אני שם, באמצע הדרך, תקנת הגאונים אחד, הרמב״ם, שהתיאור שלך מדויק בו, השאלה מה התוצר שלו מעידה, תקנת רבינו גרשו מאור הגולה, שגם אם בפועל יצר בעיה של מסורבי גט, הוא קידם את השיח, כמעט כמו הדיון על הסכם המאה, אם יצא ממנו משהו או לא, אבל הוא מקדם את השיח, תקנת רבנו גרשו מאור הגולה, בתיאור של הראש, שהראש הוא חשוב לי מאוד, בתיאור הזה של הראש, הוא לעניות דעתי מאוד מאוד חשוב, שאומר להשוות את רצון האיש לרצון האישה. ושאנחנו מדברים על כל ההתקדמות הזאת, ואני רוצה להוסיף עוד, אם אתם זוכרים בשיעור הראשון שנתתי, הבאתי את המשנה בערכים, שדיברה שקופים על מישהו שנדר, או שהעריך שזה כמו נדר, וגט. ושאלתי ריבונו של עולם, מה הקשר? אם אני נדרתי, קופים אותי לעשות את מה שאני רציתי, לכן ממשכנים אותי. אבל איך רבי מכניס לי במסרת ערכים מין בשאינו מינו? ומה הייתה הטענה שלי אז? למה רבי עשה את מה שהוא עשה והוא הכניס מין בשאינו מינו? כי רבי רצה לבוא ולומר שכפיית גט בשורשה היא אקוויוולנטית לנדרים וערכים. ואני שואל ריבונו של עולם, איך? בגלל שהרמב״ם אמר שזה הרצון הפנימי,
מה הרצון הפנימי? זה כמעט כמו שמישהו אומר לאדם אתאיסט, הניצוץ האלוקי שלך אומר את זה, והוא כועס עליו כולו. מה זה הרצון הפנימי? נכון, אבל השאלה למה? אני אגיד לכם למה. כי אם אני מבין שהאישות בשורשה זה שילוב הרצונות, ואם אנחנו פתחנו שזה הקידושין, ממילא לא יכול להיות שבפירוק רצון האישה הוא לא יהיה משמעותי. ובא רבי ובתוך התורה שבעל פה, שבאותם ימים היה חוסר סימטריה, כי העולם בכללותו התנהג בצורה אחרת, בא במשנה בערכים ושם לי את כפיית גטי ממשכנים על הערכים, בא במשניות אצלנו ואמר האישה מתגרשת לרצונה ושלא לרצונה, כאשר זה מיותר, הוא יכול לכתוב מתגרשת שלא לרצונה וזה המספיק, ומדוע הוא כתב לרצונה ושלא לרצונה? מכיוון שהאופק של האישות השלמה, מהו האופק של האישות השלמה? הוא באמת איחוד הרצונות. זה האופק של האישות השלמה. וגם אם הקטליזטור שהוביל הוא קטליזטור של דברים שליליים, וגם אם הרב אייל תיאר מדויק מאוד את הרמב״ם, ואני לא חולק עליך, והייתי יכול להאריך יותר בפילוסופיה של הרמב״ם, שאתה צודק, ואני לא יעמיס עליו מה שהוא לא אמר, אבל גם אם כך, פסק הרמב״ם, ואחריות הרמב״ם, ואחריות הגאונים, ואחריות הרב עובדיה יוסף והרב קפח והדיינים, שהבינו את האחריות שלהם, מולידים לנו עולם אחר. ופה נשאר לנו פלטפורמה, אבל לשאול, איך עוסקים בחיבור הרצונות שיהיה קבוע, וזה באמת יהיה רצון מתמשך, שזאת עבודה גדולה. סיפרתי לכם פעם שרב שמעון שקו בא לרב חיים מבריסק ואמר לו שיש לו חקירה. יש לו חקירה. ומה החקירה שלו? החקירה שלו, האם קידושין זה מעשה חד פעמי או שזה מעשה שמתחדש בכל רגע ורגע. ששמע את הדבר הזה רב חיים, אמר לו מזל טוב. וענה לו רב חיים, גם מזל טוב מתחדש בכל רגע ורגע. ברור שפורמלית, הלכתית, זה סיפור של שעשוע מטופש. אבל מבחינת עומק העניין, כמו שיש התהוות לעולם והנהגת העולם, וכמו שהקדוש ברוך הוא מחדש בכל יום מעשה בראשית, בעולם שלנו היום, שהוא תובע מדרגה גבוהה, אם אנחנו רוצים ליצור מציאות שלא תקראי לי עוד בעלי כי אם אישי, אם רוצים להגיע לאותה מדרגה כמו יחס בין איש לאישה, יחס לקדוש ברוך הוא, דברי רב עקיבא שנראים לנו מופרכים הם עומק העניין ביחסי האישות שהם קודש קודשים. מכיוון שהנושא הזה הוא כל כך חשוב, לכן קבענו שנעשה יום עיון לעסוק באמת בנקודה הזאת, כי השיעורים שלי יכולים להוות לכם נזק מאוד גדול. כי אני מצייר אוטופיה של רבא דרעבין בעולם של רצון לא משוכלל. ואוטופיה של רבא דרעבין בעולם של רצון שהוא לא משוכלל, יכול להיות בזה נזק מאוד גדול, שאדם על כל עלה נידף יערוס את הנישואין. או לא. אני רוצה להוסיף עוד. למדנו את מחלוקת רבי שמואל. על מה קופין, על אותם משניות שיוציא. אומר שמואל, מה זה? אם אדם לא רוצה לזון, תקפה אותו לזון. אומר רב, לא. אדם לא יכול לדור עם נחש. ואני טוען שגם רב הוא אחד מהזרקורים בהתפתחות העולם לקראת, לא תקראי להיות בעלי כי מישי. כידוע רב הילקה, רב מנגיד המנדה מקדש בביאה. כי רב רצה שיחסי האישות לא יהיו כיחסי בעלי חיים, אלא יהיו יחסים שבנויים על נקודת הרצון. ורב לשיטתו יש כמה מימרות של רב, גם ביחס ליבמה, גם ביחס לפה שהוא אומר לא קופים לזון. אתה צריך, אין מונח כזה לקפות לזון. אם הנקודה חסרה אתה לא יכול לקפות. אתה צריך לקפות לפרק את העניין. זה מה שעומד מאחורי רב. מי שיודע להקשיב לניגון המתנגן על ידי הגמרות, ועל ידי המשניות, ועל ידי הראשונים, ועל ידי הפוסקים, מתקנת הגאונים, דרך הרמב״ם, דרך ההרחקות של רבינו תם, בדרך של רבינו תם, זה בכלל לא משנה.
מי שמתבונן בכל הדבר הזה, מתבונן שאומנם יש לנו פה שפה הלכתית, אבל היא לא חורקת. ואני חושב שאם כל דיין, חוץ מהצורך המעשי של אותם דברים שכותב הרב עובדיה והרב קפח, אם הוא היה מקשיב לקול האלוקי, הוא לא היה מוטרד מהחריקה שיש מול שיטת הרשב"א. הוא היה מבין שהעולם מתקדם לעולם שיהיה בו את זיקוק הרצון ברמה גבוהה יותר. ואנחנו מתפעלים. רציתי לבאר עוד יותר בדרכי הפסיקה, אבל את זה לא הספקתי. פעם אחרת נעסוק בזה.